בבוקר מכניסים אותנו לחדר התדריכים המיוחד שלנו ואומרים לנו, חבר'ה, אתם הולכים לתקוף בסוריה. בכל מהלך ששת החודשים ידענו את הטווחים שאנחנו הולכים לטוס, אבל פעם ראשונה שאומרים לנו את המילה סוריה זה בשעה 11 בבוקר ביום התקיפה. מפקד הטייסט מכניס אותנו, אומר לנו, חבר'ה, מה שהתאמנו זו תקיפה בסוריה, היא הולכת להתבצע היום בערב, ושבאמת נקבל אור ירוק שהמשימה יוצאת לדרך, תקבלו את שאר הפרטים. בשעה 2-3 אחרי הצהריים בעצם מקבלים אור ירוק כנראה מדרג מדיני באיזושהי רמה, מכניסים אותנו לחדר ובעצם חושפים את דפית המטרה, מה שאנחנו קוראים, ומראים לנו זה כור גרעיני שנבנה במסווה בסוריה וזאת המטרה. הטיסה, כמו שאמרנו, היא טיסה שהיא מאוד מאוד חשאית. היא דורשת דיוק רב מאוד, כלומר, זה גם הפעלה של מערכות מאוד מתקדמות שטעות הכי קטנה יכולה לגרום למישהו מאיתנו להיחשף. הכל ירוק. משלב הטלת החימוש עד הפגיעה במטרות בדרך כלל יש כ-60 שניות, אולי טיפה פחות. זה 60 שניות שעוברות הכי לאט בעולם. אנחנו מאוד רוצים להצליח, ובסוף כמות החימוש שהייתה שם הייתה כזאת שהייתה אמורה לסיים את העבודה, אבל מספיק שכמה דברים יקרו לו בסדר וזה לא יצליח. ולכן אתה מאוד רוצה שהמשימה שבסוף נפלה על המטוס שלך ועל הקוקפיט שלך, היא תתבצע. ולשמחתי כך זה היה. כל המטוסים דיווחו למוביל שפגעו במטרה. אנחנו קוראים לזה אלפא. אלפא זה אומר שפגענו במטרה. כ-3-4 דקות אחרי התקיפה הדיווח הזה יוצא, אולי אפילו פחות, כי צריך שכולם ישלימו את התקיפה, לא כולם תוקפים בו זמנית, זה תהליך שלוקח כמה דקות. אנחנו רואים מה קורה בסוריה היום, ואני חושב שקבלת ההחלטה לפני 10 שנים של הדרג המדיני, שצריך להגיד, החלטה מאוד אמיצה, ובמקרה הזה חד משמעית מדובר באירוע משמעותי. לגבי חד פעמי, המילה חד פעמי באזור שלנו זה דבר שאי אפשר להתחייב עליו אף פעם.